פרק כ"ב. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, ואתה בן אדם, התשפוט התשפוט את עיר הדמים, והודעת את כל תועבותיה. ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, עיר שופכת דם בתוכה לבוא עיתה, ועשת גילולים עליה לטומאה. בדמך אשר שפכת אשמת, ובגילולייך אשר עשית תמת, ותקריבי ימייך, ותבוא עד שנותייך, על כן נתתיך חרפה לגויים, וקלסה לכל הארצות. הקרובות והרחוקות ממך יתקלסו בך, כמעט השם רבת המהומה. הנה נשיאי ישראל איש לזרועו היו בך, למען שפוך דם. אב ואם הקלו בך, לגר עשו ועושק בתוכך, יתום ואלמנה הונו בך. קודשי בזית, ואת שבתותי חיללת, אנשי רכיל היו בך למען שפוך דם, ואל ההרים אכלו בך, זימה עשו בתוכך. ערוות אב גילה בך, טמאת הנידה עינו בך. ואיש את אשת רעהו עשה תועבה, ואיש את כלתו טמא וזימה, ואיש את אחותו בת אביו עינה בך. שוחד לקחו בך למען שפוך דם, נשך ותרבית לקחת. ותבצעי רעייך בעושק, ואותי שכחת נאום אדוני אלוהים. והנה הכיתי כפי אל בצעך אשר עשית, ועל דמך אשר היו בתוכך. היעמוד ליבך, אם תחזקנה ידייך לימים אשר אני עושה אותך, אני אדוני דיברתי ועשיתי. והפיצותי אותך בגויים, וזריתיך בארצות, והתמותי תומעתך ממך, וניחלת בך לעיני גויים, וידעת כי אני אדוני. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, היו לי בית ישראל לשיג, כולם נחושת ובדיל וברזל ועופרת בתוך כור, שיגים כסף היו. לכן כה אמר אדוני אלוהים, יען היות כולכם לשיגים, לכן הנני קובץ אתכם אל תוך ירושלים, קבוצת כסף ונחושת וברזל ועופרת ובדיל אל תוך כור, לפחת עליו אש להנתיך, כן אקבוץ באפי ובחמתי, והנחתי והתחתי אתכם, וכינסתי אתכם, ונפחתי עליכם באש עברתי, וניתחתם בתוכה, כהיתוך כסף בתוך כור, כן תותחו בתוכה. וידעתם כי אני אדוני שפכתי חמתי עליכם. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, אמור לה, את ארץ לא מטוהרה היא, לא גושמה ביום זעם, קשר נביאיה בתוכה, כארי שואג טורף טרף, נפש אכלו, חוסן ויקר ייקחו, על מנותיה הרבו בתוכה. כהניה חמסו תורתי, ויחללו קודשי, בין קודש לחול לא הבדילו, ובין הטמא לטהור לא הודיעו, ומשבתותי העלימו עיניהם, ואכל בתוכם. שריה וקרבה, כי זאבים טורפי טרף, לשפוך דם, לאבד נפשות, למען בצוע בצע. ונביאיה תחו להם תפל, חוזים שב, וקוסמים להם כזב, אומרים, כה אמר אדוני אלוהים, ואדוני לא דיבר.
עם הארץ, עשקו עושק וגזלו גזל, ועני ואביון הונו, ואת הגר עשקו בלא משפט. ואבקש מהם איש גודר גדר, ועומד בפרץ לפניי, בעד הארץ לבלתי שחתה, ולא מצאתי. ואשפוך עליהם זעמי, באש עברתי כליתים, דרכם בראשם נתתי, נאום אדוני אלוהים.